כאמור, 22 שנים לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה. הנה דברים שאומר היום בהזכרה הממלכתית בנו יובל רבין, וגם התשובה, דברים שמגיב ראש הממשלה נתניהו מאוחר יותר היום, הנה. יצחק רבין לא רווה נחת מבגץ. יצחק רבין לא רווה נחת מארגונים חוץ פרלמנטריים ממומנים היטב, ואו הם היו ממומנים. גם יצחק רבין וגם רעייתו ממש לא הותרגו על ידי התקשורת. אבל יצחק רבין לא יזם חקיקות, לא פעל נגד זכויות דמוקרטיות של מתנגדיו, או פעל לסתימת פיות. לעולם לא ברח מאחריות ולא התבכיין. הוא היה ראש הממשלה של כולם. לא כך הדברים היום. רשימת הבוגדים מתארכת מיום ליום. אני מבין את הכאב שלך אל מול גלי ההכפשות והשמצות נגד אביך. האמן לי, אני מבין את זה. אתה פנית אליי ואני מרים את הכפפה. אני קורא לפיוס לאומי ולאחווה. אלי חזן הוא מנהל אגף קשרי החוץ בליכוד. אלי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אני אשאל אותך את השאלה ששאלתי קודם את אלוף מילואים יום טוב סמי. אתה תלך לכיכר במוצאי שבת? לא, כי אני לא מסכים עם העצרת הזאת, כי אני אסומן שם. לא משנה מה אני חושב על רבין, מה אני חושב על הרצח, כמובן שזה רצח מתואב שכולנו נגדו, בדיוק כמו ראש הממשלה, בדיוק כמו כל ליכודניק אחר. אבל ברור שיסמנו אותי שם, ולכן אני לא מוצא מה אני צריך לעשות שם. אתה אומר אני מסומן גם על בסיס דברים שאתה קורא ונתקל בהם ברשת בימים האחרונים, ואנחנו תכף נראה ברקע לשיחה שלנו כמה דוגמאות כאלה, ספר לנו. אז קודם כל האשמה של נתניהו ברצח, זאת האשמה שחוזרת על עצמה שנה אחר שנה. נתניהו הסית לרצח, אז הוא היה יושב ראש האופוזיציה. ואתה יודע, תודה לאל, ואתה גם חי את זה. יש היום את האינטרנט, ואנחנו יכולים לעלות ליוטיוב כל מיני דברים מעבר, אז צריך להודות לבלוגר נרי אבנרי. אני למשל, במשך השנים מצאתי שנתניהו כראש אופוזיציה יצא נגד ההסתה הזאת, והוא אמר, רבין לא בוגד, רבין טועה. אנחנו צריכים לדעת לנצח בקלפי. כן, או הדברים האלה, למשל, שאומרת, כותבת למעשה חברת הכנסת תמר זנדברג, הוא נרצח בסיומה של עצרת פוליטית שאותה הוביל באומץ מול הסתה של מחנה פוליטי ומנהיגים שנמצאים היום בשלטון 22 שנה לאחר מכן. אז כולנו... לא יכול להיות משהו יותר מפורש מזה. אני חושב שכולנו מכירים את הגחמות של תמר זנדברג. מה לעשות שהעובדות סותרות את הטענות הללו. אז דיברתי למשל על הסרטון של נתניהו, שהוא אומר, רבין לא בוגד, הוא טועה בכמה פעמים, בכמה הצהרות, הוא חוזר על זה. דבר שני, אנחנו לא טוענים שלא הייתה הסתה, אבל מי הוביל אותה? למשל, אבישי רביב, סוכן השבק. ואז מצאנו כל מיני חומרים, למשל, סוכן שבק, שבמהלך הפעילויות של אבישי רביב, הוא אומר לאחד מבחירי השבק, שימו לב לפעילות הזאת, אז אותו בחיר כל אלה אבל דברים שנחשפו ודוברו לאורך השנים. אני שואל אותך איך אנחנו, כמו שדיבר כאן קודם לכן, אלוף מילואים סמיה, איך אנחנו מניחים את הדבר הזה לפחות ליום אחד בצד, וכן מדברים על הדבר הנורא הזה שעברנו כאן לפני 22 שנה? אני חושב שאת השאלה הזאת אתה צריך להפנות לאותם אנשים שמארגנים את אותן הצהרות הללו, ובעודם מסמנים אותנו, ולא רק אותנו, כל מי שלא מסכים איתם. אגב, כמו שאני רואה את זה, זה לא רק בתחום של רצח רבין, זה כמעט בכל תחום אחר. כן. זה אותם אנשים שלמשל יטיפו לחופש הביטוי, אבל יפגעו בישראל היום ובערוץ 20. זה אותם אנשים שיבואו בטענות על יוקר המחיה, אך יחד עם זאת עשו הכל על מנת לא לתת לשוק להיות חופשי. זה אותו דפוס פעולה, ולכן מה שאני עושה, כמו רבים מחבריי, אנחנו משתדלים לזכור את רבין פעם בשנה. אני למשל... נזכרתי השנה במה שאמר לו מנחם בגין ב-1976, אחרי מבצע אנטבה. פשוט לזכור אותו בכל מיני דברים שהוא עשה, כי בסופו של יום הראש הממשלה של כולנו. אלי חזן, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. תודה, לילה טוב.